הטבע שסביבנו הוא מדהים ומורכב. הכל קשור האחד בשני. הכימיה של מולקולת המים משפיעה על הפיזיקה של תנועת המים. צמחים ובעלי החיים זקוקים לאנרגיית השמש כדי להתקיים. ואפילו אנחנו, בני האדם, תלויים ביכולתם של חרקים לבצע האבקה. אבל איך אפשר ללמד את כל זה בכיתה? אנחנו במכללת אוהלו מצאנו את הפתרון. הכנסנו את הטבע אל תוך חלל הלמידה. כאן בביופיליה ניתן לראות בעלי חיים בשלבי מעבר שונים. מרחב הביופיליה הוא אי ירוק וטבעי הממוקם במכללה עצמה. המרחב מזמן סביבות חקר שונות, משנה לחלוטין את חוויית רכישת הידע ומאפשר למידה בשיטות חדשניות. בכדי לגדל חרקים כמו שצריך, עלינו להכיר לעומק את אורחות חייהם. דוקטור מיטל שבת סימון, ראש החוג למדעים וביולוגיה, תוביל אתכם למסע מרתק המתחיל במים, יוצא אל היבשה עם הצמחים ובעלי החיים, עובר דרך מערכות חברתיות מורכבות ומסתיים בנו, בני האדם והיחס המיוחד שלנו עם הסביבה. כיצד הופכים את זרימת המים לחשמל? אז בואו להתנסות איתנו בחוויית למידה חדשנית שתוביל אתכם הלאה לבתי הספר של העתיד. יוצאים לדרך.